אומרים שלום לניצב משנה אלי לוי, דובר המשטרה. אלי, שלום לך. שלום אמיר. אלי, אז בואו נחזור אל ההודעה שלכם היום ביחד עם שבק. הפיצוץ עצמו בתל אביב הוא פיגוע, ולפני שנדבר על החקירה, כמה מילים על הכוננות בגוש דן בשעות האחרונות. אז הכוננות בכל רחבי הארץ היא הכוננות הגבוהה ביותר. אמיר, אני מזכיר לך ולצופים שעד השבעה באוקטובר היינו בכוננות גבוהה מאוד, כוננות חגי תשרי, אבל כמובן מאז פרוץ המלחמה בשבעה באוקטובר אנחנו בכוננות גבוהה כל הזמן עם עשרות התראות לפיגועים מדי יום. אני מזכיר לך ולצופים שהשר לביטחון לאומי איתמר בן גביר כבר ביומה השני של המלחמה בשמונה באוקטובר הקים יחד עם הסמפכ"ל ועם ראש אג"ם את כיתות הכוננות. אנחנו עם למעלה מ-900 כיתות כוננות, עם למעלה מ-10,000 מתנדבים חדשים במשטרת ישראל מאז פרוץ המלחמה, כך שיש לנו מכפיל כוח בשטח. אנחנו מבינים את האתגרים שלנו, את אתגר הפח"ע. כן, אתם תראו יותר נוכחות של משטרה בערים, יותר נוכחות של מתנדבים. אנחנו חייבים את זה, כי אנחנו מבינים את עוצמת ההתראות לפיגועים. אז בוא אגב, נשאל לניצב משנה בכל... לוי, איך קורה שאתמול מצליח להגיע מחבל עם תיק גדול, עם מטען רב עוצמה, אל מרכז תל אביב ולהתפוצץ שם? זה פיגוע לכל דבר. אז אני אגיד ככה, אכן, מדובר בפיגוע, אגב, יש לנו פצוע אחד באורח בינוני, ובמזל מאוד מאוד גדול, אם המחבל הזה, עם המטען הכל כך גדול שלו, מצליח להגיע למסעדה או לכניסה לבית מלון או למקום עומק קהל ואדם. אנחנו הבוקר, אמיר, היינו מתעוררים למציאות קשה, אפילו יותר קשה מהמציאות שאנחנו מתעוררים אליה כמעט מדי בוקר לצערנו הרב בחודשים האחרונים. כן. נכון, אמרת נכון, אותו מחבל מצליח לחדור לתוך תל אביב, אבל יחד עם זאת, כמשטרה, מג"ב, ימ"ס, ימ"מ, עם שב"כ וצה"ל, אנחנו מצליחים כמעט מדי יום לסכל תשתיות טרור. לצערנו הרב, יש הסתה פרועה, חסרת רסן, ברשתות החברתיות, הסתה לטרור. אני מזכיר לך שהשר בן גביר הקים כבר לפני למעלה משנה וחצי, לפני הרמדאן הקודם, צוות מיוחד לטיפול בהסתות לטרור. בראש הצוות עומדת רח"ט חקירות של משטרת ישראל, תת-ניצב שלומית לנדס. בצוות הזה אנשי השב"כ, אנשי הפרקליטות, אנחנו דרך הצוות הזה מצליחים להגיע ללא מעט גורמי פח"ע כאלו ואחרים לפני שהם מיישמים את התוכניות שלהם לבצע פיגועים או אירועי פח"ע כאלו ואחרים. כן, לצערנו הרב, כמעט מדי יום אנחנו נפגשים בזירות פיגוע. אתמול זה פיגוע לכל דבר, יחד עם זה נס גדול, ויחד עם זה דרישה דרכך מהציבור הרחב. כן. להישמע להנחיות של המשטרה, כמובן של פיקוד העורף באופן כללי בזמן המלחמה, וגם כל מי שנושא על גופו נשק, ברישיון, מיומן לשאת נשק, כמו שאמר השר בן גביר, כמו שאמר הסמפכ"ל ניצב אפשי פלט, כמו שאומרים המפקדים שלנו כל הזמן, לשאת את הנשק עליכם, כי בסוף האזרח שמחזיק נשק ברישיון הוא מכפיל כוח בשבילנו אל מול אתגרי הפח"ע שתופסים אותנו מדי יום. ניצב משנה לוי, אז דיברת על ההסתה כמחולל של טרור, אבל יש עוד סוגיה שלצערנו הרב מעת לעת תורמת גם היא, וזה סוגיית השב"חים. הכניסה של השב"חים לכאן, ההעסקה של שב"חים כאן, עוד תופעה שאתם מתמודדים איתה במשך הרבה מאוד זמן, אתם בשב"כ כמובן. נכון, אנחנו מדי יום עוצרים עשרות ולפעמים מאות שב"חים שוהים בלתי חוקיים פלסטינאים, ואנחנו מתריעים, אגב אמיר, עוד לפני השבעה באוקטובר, שכל שב"ח כזה יכול להיות המחבל הבא שיתפוצץ חלילה בתל אביב או בחיפה או בחולון או בבאר שבע. כן, אבל יחד עם זאת אמרת בתוך השאלה שלך משהו שהוא חשוב הרבה יותר להדד, זה אותם ישראלים שביודעין מסיעים, מלינים, מעסיקים שב"חים, ומצד אחד מסכנים גם את עצמם, מצד שני מסכנים את הציבור. הם תמורת בצע כסף, מסיעים, מלינים ומעסיקים את אותם שב"חים, ויכולים לגרום לכך שהם מכניסים או מסיעים או מלינים את המחבל הבא. כן. אני מפה, ואנחנו אומרים את זה כבר חודשים ארוכים, אני יותר מ3.5 שנים בתפקיד, אמרתי את זה מאות פעמים ברעיונות. גם מערכת המשפט במדינת ישראל צריכה להחמיר בצורה משמעותית מאוד, אם נאשם שמסיע, מלין או מעסיק שבח פעם אחת, כדי שאנחנו, גם כדוברות המשטרה, הנהלת בתי המשפט, נוציא החוצה גזרי דין שמרתיעים את הציבור שלא לעשות את זה שוב, אני אומר לך באחריות, כן, לצערנו הרב, מצליחים להיכנס לפה okay. שבחים, אבל אם יחד עם זאת, משמר הגבול בהובלת ניצב ברק יצחק, מצליחים לתפוס הרבה מאוד שבחים, תראה את זה בכל הערים, בכל יום, אנחנו נעשה את הכל כדי לעצר את צעדיהם של גורמי הפח"ע,
אין ברשתות החברתיות מה שמוביל השר בן גביר, ואין בשטח עם כוחות מג"ב ומשטרת ישראל. אני רוצה לסיום השיחה שלנו לחזור איתך לחקירת האירוע הזה. אתם כבר יודעים לסרטט, ניצב משנה לוי, את המסלול שהמחבל הזה עשה מרגע כניסתו לשטח ישראל ברחובות תל אביב? אז אני אחלק את זה לשניים. אחד, ראיתם כולם, ואתה מקרין פה כבר דקות ארוכות על המסך, חלק מהמסלול שלו, אמנם קצר מאוד. כן. כן, משטרת ישראל, מחוז תל אביב, יחד עם שירות הביטחון הכללי, מצליחים לאט לאט להשלים את הפאזל. יש הרבה מאוד דברים שעדיין רחוקים מעיני הציבור, ואני גם כדובר משטרת ישראל לא יכול לדבר עליהם. בתקשורת, בציבור הרחב, ניתן לשבק, יחד עם משטרת מחוז תל אביב, לעשות את העבודה שלהם, ושיהיה לנו בסוף את התשובות לציבור, וכן, הציבור מגיעה לו תשובה למה שקרה אתמול. Okay. לכן היה חשוב לנו היום, אמיר, בעוד משפט ברשותך, לכן היה חשוב לנו היום לצאת כמה שיותר מהר לתקשורת עם ההודעה הרשמית, שבק ומשטרת ישראל, שמדובר בפיגוע, ומצד שני כן לרענן את ההנחיות, וכן לדבר על הנוכחות של המשטרה והמתנדבים בשטח, בטח ובטח בתל אביב. אני מזכיר לך ולצופים, אנחנו בחופשת הקיץ, הרבה מאוד אנשים מגיעים לתל אביב, בכלל הערים, יוצאים, מצד אחד מדינה שנמצאת בשגרה, okay. כמעט בכל רחביה, אבל מצד שני, עדיין אנחנו תחת מלחמה, נעשה את הכל שזה הפיגוע האחרון. ניצב משנה אלי לוי, תודה רבה לך על הדברים, תודה.